שמי דודו כרמל, אני מנגן הבוב בתזמורת הפילרמונית, וביום רביעי וביום שבת אני אנגן בקונצ'רטו להבוב מאת באך, אני אנגן את הסולו הבוב. בשנה וחצי הראשונות אפילו התביישתי בזה שאני מנגן, כי זה לא היה קול, ולא סיפרתי לחברים הכי טובים שלי. בזמן הצבא בערך ידעתי שזה יהיה הכלי, התאהבתי בכלי, בוא נגיד ככה. כשאני עולה לנגן כסולן עם התזמורת, יש משהו מיוחד מאוד בזה, וזה גם מתקשר לי לאספירציות הכי קמאיות שלי. החלום שלי זה היה להופיע כסולן. יצירות כמו הקונצ'רטו הזה של באך, הם פשוט כמו משהו שאני שאפתי תמיד, רציתי תמיד לנגן. אז הקונצ'רטו הזה הוא לסיבולת הוא יחסית קשה, זה איזשהו סוג של אתגר. ז'אן אנדריה נוזדה הוא מנצח דגול בעיניי, הרעיונות שלו הם נפלאים, אבל גם הצורה שהוא מעביר את זה לתזמורת, והוא דורש מהתזמורת, והצורה שהתזמורת מגיבה היא פשוט פנטסטית. אני לא יודע אם אני מכיר דבר כזה, ממש ככה, ואז התוצאה היא יוצאת מן הכלל.